הולך לשון ג'יימס, ליאו בבוחיון, אליהו, שניים פוצים עליו, יש לו נקודות, גם עבירה. שם ג'יימס, והנה ג'יימס מגיע ומתקן. מכבי פשוט יוצאת מן הכלל ברבע הזה. זה לחץ שאי אפשר להתמודד איתו, אבל זה לחץ שאתה יכול להתחיל ג'יימס עודף את זה, דוויד סמית עכשיו, מכבי עם המתפרצת. סמית, אליהו מגיע מאחור. ושם את הנקודות. מכבי חייבת משחק ריצה כל פעם שהיא יכולה, ועשתה את זה עכשיו פנטסטי. הנה רוט, מקבל את פוקרה, מעיף לשמיים! איזה יופי של תומאס!